אנחנו רואים כרגע משחק, או דמו של משחק, על טלוויזיה ב-1080p, אבל זה לא במקונסולה, זה בא מהדבר הזה. זה לא טלפון, זה מכשיר הדגמה של חברת קוואלקום, אבל הוא כולל מעבד ומאיץ גרפי של החברה, סנאפ דרגון ואדרינו, שנמצאים כבר כיום במכשירים שהוכרזו כמו הטאצ'פד של HP. נחזור רגע למסך הגדול ושנראה את האיכות הגרפית. זה בהחלט מרשים, יהיה מעניין לראות איך זה נראה במכשירים עצמם ולא במכשיר שהוא מכשיר רפרנס של החברה.